אני אספר לכם על סבא שלי. כתבתי את זה פעם ברחבי הרשת, קראתי לזה חלוץ בעל כורחו, וזה יחבר את כל הסיפור הציוני לדעתי, מרוסיה ועד דרך העמק ועד הגבעה שלנו. סבא שלי נולד בשם סלומון חסין, בסמולנסק. אבא שלו היה לו בית חרושת לסמוברים, והוא התחיל לעבוד בבית חרושת של אבא שלו, אבל אז הוא נשבע לרעיונות הסוציאליסטיים של זה, והוא ארגן שביתה בין הפועלים של אבא שלו נגד אבא שלו, כי אבא שלו מנצל אותם. זה לא בסדר, אבל אז התחיל כבר מה שהפך יותר מאוחר לקג"ב, ועלו עליו, הוא נשפט והוא שלח לעת רבה לסיביר, והיה בסיביר, ואז פרצה מלחמת העולם הראשונה, והרוסים פרסמו שמי שמהמחנות ילך למלחמה, אחרי המלחמה, אם הוא יישאר במקרה בחיים, הוא ישוחרר. וסבא שלי כמובן שיצא למלחמה. באחד הקרבות הגדוד שלו נפל בשבי הטורקי, ואני מקצר מאוד את הסיפור. הטורקים עשו מהם גדוד של כוח עזר למשימות הנדסיות כאלה ואחרות, ובין השאר הם פינו את הבתים. כולכם מכירים את הסיפור של שואת הארמנים, הם פינו את הבתים על מנת שרוסים טובים יוכלו להתיישב שם. בהמשך הם הלכו להילחם, הטורקים הלכו להילחם לא רחוק פה ברמת הגולן, ואז הגדוד ניגף בפני האנגלים, והגדוד שלו הפך עכשיו לשבויים אצל האנגלים. והאנגלים פרסמו שכל מי שמשחררים את כולם, חוץ מאלה שהם קומוניסטים. וסבא שלי היה מספיק, היה גול איזה פרייר, להגיד שהוא קומוניסט, אז לקחו אותו שבוי, ואת כל הקומוניסטים הביאו למחנה שבויים בקהיר, ליד הנילוס. ובמקרה, באותו זמן שמר על המחנה הזה גדוד יהודה הראשון, הם שמרו על המחנה, על שומרי השבויים, והם שמרו באחד הלילות שיושב אחד השבויים, והוא שר שירים חסידיים ביידיש. אז הם אמרו שחייבים להתוודע אליו, הם התוודעו אליו, והסתבר שזה יהודי טוב. אמרו שהם חייבים איכשהו להוציא אותם משם, אבל מלחמה אי אפשר להוציא שבוי, ואז רקמו מזימה. מת באותו זמן אחד מהשומרים בשם מרדכי בן יהודה. סבא שלי ישב על גדות הנילוס, כתב כביכול מכתב התאבדות, שהוא יודע שהוא כל החיים כבר יהיה שבוי ונמאס לו מהחיים האלה. הוא קיפל את הבגדים, כביכול קפץ לנילוס להתאבד, השאיר מכתב, ביקש שיעבירו את המכתב להורים שלו ונעלם. הוא קיבל את התעודות של מרדכי בן יהודה שכידוע נפטר. אחרי כמה זמן השומרים עלו לאפטר דיוטי בפלסטינה, והוא לימדו אותו קצת את הפקודות, ימין על פני, שמאל על פני באנגלית, והוא עלה איתם ברכבת לפלסטינה. הם נתנו לו מכתב לאחד העיקרים בראשון, נס ציונה, עבד שם כמה זמן, אחרי זה הוא החליט לעלות צפונה, והוא עלה פה למושבה כנרת. והוא היה עגלון אצל אחד העיקרים, והתפקיד שלו היה להוביל מים. אתם חלקכם בטח יודעים, סללו אז פה את כביש צמח טבריה, קבוצות של חלוצים, והוא הוביל מים לחלוצים. ובאחד הערבים הוא שמע קבוצה של חלוצים יושבת ושרה סביב המדורה. הוא רץ הביתה, הביא מנדלינה, הוא שאל אותם אם אפשר להצטרף, אמרו לו בוודאי. הוא הפליל נגן במנדולינה, ישב איתם, ליד המדורה הוא פגש חלוצה יפהפייה בשם הלה קלינסקי, שמאוחר יותר הייתה אשתו, ואחרי תקופת מה הקבוצה עלתה והקימה את קבוצת גבע, והוא זכה להיות בין 12 החלוצים הראשונים שהקימו את קבוצת גבע. במשך הזמן נולדו לו 2 בנות, ובן, אחד הבנות פה, ובקיצור, השנייה רינה, שוורד סיפרה עליה קודם, האמא של גבעתרון, והשלישי, אבא שלי, עמוס בן יהודה.
מרדכי לצערנו לא האריך ימים, נפטר עוד לפני 50 מהתקף לב, אבל הדור החמישי שלו היום דורך באון על הגבעה שהוא כה אהב, ונקווה שעד קץ הדורות. הסיפור הזה, ככל שיש יותר הופעות של הגברת רון, של הוותיקים, אנחנו לומדים המון פרטים חדשים. הסיפור הוא כל כך ארוך, ואב שהיא תמיד נותן לנו קמצוצים, היום למדתי 2-3 דברים. וזה עוד לא הכל. תזמינו אותנו פה, נעשה את כל הסיפור.